עכשיו בחזרה לכתבה של עמרי אסנהיים, הנה הסיפור הזה בתמצית, ניסוי גדול לפיתוח חיסון נגד אנטרקס מבוצע לפני כמה שנים בגופם של מאות חיילים. רבים מהם מתחילים לפתח בעיות בריאות, אבל לא יודעים דבר על הקשר האפשרי בין מצבם המתדרדר לבין הזריקות שקיבלו במסגרת הניסוי. הרופאים מתוך המערכת, לפחות חלקם, דווקא ידעו והסתירו. בבסיס הזה במרכז הארץ החל הצבא לתפור את חליפת הכיסוי וההסתרה שתלווה את עומר שתיים מעכשיו והלאה. לראשונה יובאו כאן ציטוטים מתוך פרוטוקול ועדת רופאים צבאית שאישרה את היציאה לדרך. פרופסור דני כהן מראשי עומר שתיים מספר שהמתנדבים יגויסו מהיחידות המובחרות בדרך חשאית. דוקטור צביה ברון, חברת הוועדה, נחרדת. היא שואלת איך נמנע סערה ציבורית שתתחיל מהבית של כל חייל. דוקטור ברון, את שלמה עם הדרך שבה הניסוי הזה בוצע? אני לא זוכרת ואני לא עונה לך כרגע. את לא זוכרת שאמרת שזה יעורר סערה ציבורית בבית של כל חייל הניסוי? אני מילאתי תפקידי, אני לא יכולה להגיד לך גם. תת-אלוף גיורא מרטינוביץ', אז ראש מנהלת עומר 2, מציע להוריד את הסיווג של הניסוי כי זה ממילא ייחשף. גם דוקטור ברון מתעקשת, צריך להכין דף הסבר שיתנו החיילים בבית. אבל ראש ענף אבך מתעקש על סודיות מוחלטת. לדעתי זה מיותר, החייל לא מקבל הבית המסמך. זאת ההחלטה, החיילים לא יספרו, הסערה הציבורית תימנע. תשמע, אני ידעתי שזה סודי ביותר. אמרו לי מפורש לא לדבר עם אף אחד, לא עם המשפחה, אחים, הורים, שום דבר. ככה זה גם מה שנתנו לי להרגיש. זה גם מה שתכף ראיתי במסמכים, היה רשום סודי ביותר. רק בשנה האחרונה מתברר סופית כמה עניין הסודיות היה ציני ומקומם. זה קורה בעקבות הסערה שמעורר הפרסום בעובדה. דוקטור אביגדור שפרמן, מנהל המכון הביולוגי בנס ציונה, מגלה לממונים עליו שהניסוי מלכתחילה לא אמור היה להיות סודי. פתאום זה כבר לא סודי, ופתאום החיסון כן מותר לגלות מה היה בתרכיבים שלו, וכן מוסרים אותם לחיילים. למה היה דרוש כל המאמץ הזה וכל מעטה הסודיות הזה? בוועדה הצבאית המפקחת ממשיכים רופאי הניסוי להבטיח, אבל בשטח הדברים לא יבוצעו. דוקטור חזי לוי שואל כבר אז איך יהיה המעקב על המחוסנים. דוקטור מרטינוביץ' מיומר 2 עונה, יהיה מנגנון לכך במנהלת. בפועל המעקב עלוב. מיד אחרי סיום ההזרקות משרדי המנהלת נסגרים. פרופסור כהן מהמנהלת מוסיף ומרגיע, נגיע אישית לכל נבדק, לכן יש לחסן קבוצות מתוך יחידות אורגניות. בפועל, כפי שהתברר מיד, זה לא יקרה. אני לא מכיר שום דבר חמור, ואני מבקש לפני לקרפה שהוא מתאם את כל העניין, ויש כל הוועדות מעקב וכל מה שצריך. אבל למה אתה לא יכול לענות בעצמך? אתה היית ראש המנהלת. אתה לא שומע מה שאני אומר לך, ואתה מטריד אותי. זה מטריד אותך? סליחה. ביוני 2001 מטריד משהו אחר את פרופסור כהן. הוא כותב שבעקבות הקושי בגיוס מתנדבים והרצון לעמוד בלוח הזמנים, גויסו למחקר מתנדבים אשר התפזרו ליחידות צהל. מסיבות לוגיסטיות קשה ביותר לפגוש אותם למעקב. מתנדבים אלו יבצעו מעקב עצמי. בעברית פשוטה, האחריות על המעקב הרפואי עוברת לחיילים, אלא שאיש לא טרח לספר להם על תופעות הלוואי הצפויות. זה אני לא מוכן להגיד כרגע. תהיה מוכן להתראיין אצלנו בעוד כמה ימים על זה? לא חושב, אני כרגע מאוד דפוק בדברים אחרים. קברניטי הניסוי מאשרים גם מעקב טלפוני שיבוצע על בסיס זמינות טלפונים ניידים. כלומר, אם הלוחם לא זמין, למשל בקסבה של שכם או בג'בליה, זאת כנראה הבעיה שלו. זה בכלל לא, כמעט אפשר להגיד, אסור לרשום את זה בפרוטוקול. זאת אומרת, זה דבר לא קביל לחלוטין. יוני פאבר, חובש בחיל הים, היה אחד החיילים שהתבקש לבצע מעקב עצמי. הוא סבל מתופעות לוואי כבר בתחילת הניסוי. יוני דיווח עליהן לרופאים, הם קשרו בין התופעות לניסוי, רק שכחו לעדכן את יוני. רק כשפתחתי את התיק הרפואי שלי, גיליתי שכל מה שהתלוננתי במשך התקופה של הניסוי, הופיע בתיק, ובאמת קישרו אותו לתלונות שלי. כשהם דיברו איתי בטלפון, הם אמרו שזה בכלל לא קשור. הניסוי מתקדם והדיווחים על תופעות לוואי מציפים את הרופאים. פרופסור אסא כשר, חבר בוועדה אזרחית שבוחנת את הניסוי, דורש לעדכן את דף ההסבר לחיילים.
צריך לעדכן 11 מקרים של תופעות שלא ניתן לנתק קשר ביניהן לניסוי. אבל פרופסור מנפרד גרין, רופא בעומר 2, עונה, לא בטוח שצריך לפרט שראינו 11 מקרים, מאחר שאין ביטחון שהחיילים יבינו את המשמעות. פשוט הייתה כאן רשלנות, הייתי אומר אפילו רשלנות רבתי, של אותם גורמים שהיו מופקדים על הניסוי. לא מתוך מניעים בלתי קשרים, אלא מתוך כנראה להיטות להשיג תוצאה מסוימת, כשבדרך הקריבו כמה עקרונות או מספר עקרונות. הפרוטוקולים חושפים שהרופאים הבינו את הבעיה בזמן אמת. דוקטור בועז תדמור חושש, צריך ללכת אחורה ולבדוק אולי פספסנו משהו. מסמך אחר מתריע, קיימת נורת אזהרה, שכיחות של מחלות בקרב מתנדבי עומר. למרות שהסימנים מונחים על השולחן, איש לא חושב לעדכן את מתנדבי הניסוי. נשלם עם הדרך שבה פעלנו, ובוודאי אין דבר מושלם בחיים כנראה, אז גם זה לא היה מיליון אחוז מושלם. את סיפורו של נשיאן מספר 1084 אנחנו מגלים באחד המסמכים הללו. הוא נפטר לפני 4 שנים ממפרצת במוחו. חצי שנה קודם קיבל את הזריקה האחרונה. ההורים השכולים לא יודעים שמיד לאחר הפטירה, בעומר 2 בודקים במרץ קשר אפשרי בין המוות לניסוי. אני משוכנע שהיה צריך להודיע למשפחה את העובדה שנערך בדיקה. אביו של הנפטר נדהם השבוע לשמוע שבנו התנדב לעומר 2. לא היה לו כמובן מושג ששלושה מרופאי המנהלת אז לא שללו לחלוטין את הקשר בין המוות לניסוי. היה צריך כמובן לומר שהסיכוי הזה הוא של קשר בין שני הדברים הוא מאוד מאוד לא גדול, אבל לא ניתן לומר בוודאות אין קשר בין שני הדברים. טוב, בוא נעלה למעלה. עכשיו מתנקזות העדויות לבניין המשרדים הזה ברמת גן. לוחמים פגועים מול ועדה, חושפים את הצלקות באור ובנשמה, מסתכלים לרופאים בעיניים ובעיקר שואלים למה. למה נוצלו כך? למה אף אחד לא הזהיר אותם? למה המערכת שנשבעו לתת את החיים למענה בגדה בהם? אתה ממשיך לעשות מילואים? זה ישמע לך אולי מצחיק, אבל כן, אני חונך לוחמים אצלנו ביחדה. אתה יודע מה אתה? מה? בדיוק החייל שהם חיפשו. כנראה שכן. אנחנו רק נאמר שראש מנהלת הניסוי גיורא מרטינוביץ' פרש מתפקידו בשנת 2000, לכן מטבע הדברים לא היה קשור לניסוי או לכל דבר שקרה שם בשנים שאחר כך. פנינו לדובר צה"ל בבקשה לראיין נציג של המערכת, אבל שם הסתפקו בהעברת התגובה הבאה. בעקבות הכתבה ששודרה בזמנה בעובדה, פנח אל הרפואה להסתדרות הרפואית ויזם את הקמת הוועדה שאמורה לסיים את עבודתה בקרוב. אנחנו, כך דובר צה"ל, סבורים שיש להמתין לממצאי הוועדה, ומכל מקום המחקר אושר בזמנו על ידי ועדות הלסינקי ובוצע בהתאם לכללים, קודם כל מתוך דאגה לחיילים המשתתפים. ועוד אומר דובר צה"ל, החיילים קיבלו הסבר מקיף גם לגבי תופעות לוואי אפשריות, היה מעקב רפואי הדוק, וכשהיה חשש אפילו קל להשפעת החיסון על בריאות החייל, הוא הוצא מקבוצת המחקר. כך בפירוש מטעם דובר צה"ל. אשר למתנדב שנפטר כחצי שנה לאחר שקיבל את הזריקה, עניינו נדון בוועדת הבטיחות של הפרויקט, שקבעה כי אין קשר בין החיסון למוות. ראוי לציין כי מחקרים אלה מהווים ליבו של תהליך של פיתוח חיסון נגד אנטרקס, שעדיין מהווה איום משמעותי על מדינת ישראל וחייליה. עד כאן תגובת דובר צה"ל. ועוד מילה, עורכי הדין בועז בן צור ומשה מזור, שמייצגים את החיילים שנפגעו, פנו שוב ושוב לוועדת הבדיקה שהקימה ההסתדרות הרפואית כדי לבקש מהם לשתף את החיילים בעבודת הוועדה. מההסתדרות הרפואית נמסר לנו בתגובה שהם הסכימו מזמן לשמוע עדויות של חיילים, ובכל מקרה מבטיחים שם הדוח יוגש לבגץ עד סוף החודש הזה.